בתוך ספה רגילה, בתוך חדר די רגיל, נמצאים הגיבורים שמחכים לטוס בגיל. אם יש כאן בעיה או שאתם בצרה, הנה מספרי משימה. הם פותרים את הבעיות, אז תתקשרו בבקשה. אין בעיה גדולה מדי, אין בעיה קטנה, עניינים קצת מסתבכים אבל מיד הם נפתרים. קבלו את מספרי משימה, קבלו את מספרי משימה. טוב, בסדר אחת. הקוביות המרחפות מתגלגלות מעצמן. 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא משנה איזה מספר יוצא, את זזה את אותו מספר במסלול שלנו. את מוכנה? בסדר, קוביות מרחפות, בבקשה להתגלגל. יצא 2. את זזה 2 ריבועים. לא, רוצה 1. כן, בסדר. את אוהבת את הספרה 1. אם נבקש ממש יפה מהקוביות שלנו... 1. ואת נמצאת בריבוע מספר 1. בואי נראה לאיזה מספר את תזוזי הפעם. יופי של מספר. זה 3. אבל המספר שאת אוהבת הוא 1. 1. נו בסדר. טוב מאוד. ועכשיו את על ריבוע מספר 2. ועוד גלגול 1. 6. 1. בסדר, טוב, בסדר. 1. וסוף סוף הגענו לריבוע מספר 3. מקסים. נשחק עוד בפעם הבאה. להתראות? הנה זה בא. מגיעה קריאה לעזרה. גן סוכנת 108. מה קורה שם? משהו מתנהל לו כמו שצריך. אנחנו כאן לקבל תדריך. תראו את זה. רק רגע, אני מעלה תמונה על המסך. הם נראים בסדר גמור. כן, אבל... בשביל מה הם רוצים את זה? אני חושבת שהיא לא רוצה את הדבר הזה. היא קיבלה עוד דבר אחד. זה לא ממש מעניין. ועוד דבר אחד. זה הדבר השלישי המוזר שיש להם. אוי, לא! הם ממש צריכים עזרה, סוכנת 108. וזה לא רק היא. זה ממש מוזר. וגם זה מוזר. וזה ממש ממש מוזר. טוב, בסדר, אנחנו מיד שולחים מישהו לשם. תודה רבה. יש לי הרגשה שהפעם זאת חייבת להיות הספרה 3. כן! תסלחי לי, הגיע הזמן לשיגור. היי, יש כאן בעיה קטנה, אז מה עכשיו עושים? מי יצא לפתור אותה, את מי לשם שולחים? יש כאן בעיה, אבל לא להתייאש. מי יצא לשם עכשיו? מספר 3! רק בודק אם החדר ריק. הנה אנחנו מתחילים. שלוש, 2, 1, 0. מחפש 3 מתאים.
סורק את המספרים. מצאתי 3. כן. הספרה 3 הגיעה למקום. תיזהרי מפני בעיות נוספות. כאן סוכן 12. עכשיו גם על המבוגרים יש כמה בעיות. אני מעלה תמונה על המסך. וואו! מוזר. כל זה ממש מוזר מאוד. אני כאן! יופי, אנחנו ממש נזדקק לך. זה בהחלט מוזר ביותר. אני אוכל לטפל בזה. כן, אבל קודם חייבים לבדוק מה בדיוק קורה שם. סוכנים, אתם יכולים לראות איזה דפוס? כאן סוכנת 63. נדמה לי שזה משהו שקשור למספרי 3. מעלה תמונה על המסך. אנשים מקבלים דבר אחד, אחר כך 2, ואחר כך 3 דברים. והם גם עושים 3 דברים. תנועה 1, אחר כך 2, ואחר כך 3. 1, 2, 3. כמו 3 הריבועים הראשונים במשחק שלנו. אנחנו צריכים לגלות מי גורם את הבעיות האלה. נדמה לי שאני יודעת. זה חידוני! מעלה נתונים על המסך. אני אסביר לכם בדיוק על מה אני מדבר. חידוני, מפיו יוצאות בועות. אם תילחם בתוך אחת, תהיו כאן בעיות. זה אתה או שזה הוא, אם לא תפתור את זה בזמן, יהיה לך קשה מאוד לצאת מתוך הבלגן. אני לא פוחדת ממך בכלל, מר חידוני. שלום לך, 3 מתוקה. את בהחלט מאוד מאוד אמיצה. אנחנו יודעים שבגללך קורות הבעיות האלה. אז מה הדפוס? אתם יודעים? נו כבר, קדימה, כי אנחנו מתחילים. דבר אחד, אחר כך 2 דברים, ואחר כך 3. טוב מאוד. אז אותך לא אתפוס. אילו היו לי ידיים, הייתי מוחא לך כפיים. יש עוד צרות עם דברים. אולי כדאי לנו לספור אותם הפעם. יש לה 1, 2, 3, 4 דברים עכשיו. 5. 6, 4, 5 ואז 6. הוא עשה 1, 2, 3 תנועות, ועכשיו 4. 5. 6, 4, 5, 6. אנחנו מזהים את הדפוס. בואו נספר את זה עכשיו ל3. רק שנייה, אני לא מצליח להגיע ל3 עכשיו. לא מצליח ליצור איתה קשר. אולי משחק מוחות יצליח לעבור? רעיון מצוין. נשלח משחק מוחות ל3 כדי לעזור לה. מפעילה עכשיו משחק מוחות. החלק הבא של הדפוס הוא 4, 5, 6. שולח משחק מוחות. טוב, משחק מוחות עזב את המקום, אבל לא בטוח שהגיע למקום הנכון. אנחנו חייבים לעזור ל3 לפתור את החידה של חידוני. זה 1, 2, 3, ואז 4, 5, 6. אם חידוני ימשיך ליצור דברים לפי הדפוס, כל דבר עלול לקרות. למכונית יהיה הגה 1, אחר כך 2, ואחר כך 3. והנהגת לא תדע באיזה להשתמש. או שהפרה הרוקדת עלולה להתחיל לרקוד ב4 רגליים, ואחר כך לקבל רגל 5 וגם 6. והדבר הבא שיכול לקרות הוא... מהר! אני דואג מאוד, 5. לא מצליח ליצור קשר עם 3. הגיע הזמן לבצע קריאת חירום. אני מוכן לשדר לכל מספרי המשימה. קורא לכל מספרי המשימה. קורא לכל מספרי המשימה. איבדנו קשר עם 3. טוב, 3 הקטנה, עכשיו את לבדך. אז את מזהה את הדפוס? בבקשה ממך. טוב, זה היה 1, 2, 3. ואז? רק שנייה. הקובייה. הקובייה ראתה 1, 2, 3,
ואז 4, 5, 6. אבל מה בא אחר כך? תגידי בלי להתייאש. מה בא אחרי 4, 5 ו-6? אני ממש לא יודעת. אין עוד משהו בקובייה אחרי 6. קורא לכל מספרי המשימה. 3 יצאה, ואנחנו אפילו לא יודעים איפה היא עכשיו. היא חייבת ליצור איתנו קשר איכשהו. וגם אני אמשיך לנסות. אני חייבת להתחבא עד שיוכל לענות לחידוני. מה בא אחרי 1, 2, 3, 4, 5, 6? היי, רק שנייה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ככה הדפוס ממשיך. 7, 8, 9. מספרי משימה. אנחנו מקבלים הודעה. 7, 8, 9. טוב, חברה, בפעם האחרונה. הדפוס בבקשה. 7, 8, 9. נדמה שאת יודעת את התשובה, אבל כדאי מאוד שקודם תראי לי אותה. איך אוכל להראות את 7, 8, 9? ממש ככה. וגם ככה. וגם ככה. וואו, ממש לא ציפיתי שזה יקרה. בהחלט הראית את התבנית, וזה לא פשע. עדיין אפשר לשחק עם 7, 8 ו-9. 7, 8 ו-9. לא, חידוני, זה ממש מעשה רשע. אבל זו הנאה בשפע. 7, 8, 9. לא, חידוני. הגיע הזמן להחזיר הכל למצב הקודם. כל הכבוד לכם, חברים. שולח משחק מוחות. להתחיל בדפוס. 1, 2, 3. עכשיו הכל ממש נדוש. להמשיך עם הדפוס. 4, 5, 6. הכל כמו קודם, בלי להתרגש. לסיים את הדפוס 7, 8, 9. זהו, הסתיים הפשע. לא מהנה יותר, כבר די משעמם. כל הדברים חזרו למצב הקודם. ההופעה הקצרה שלי נגמרה. הגיע הזמן ללכת חזרה. תחזרו עכשיו 3, וגם 7, 8, 9. אחת, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. כל הכבוד לכם, חברים. שמחה שאת בסדר עכשיו 3. הודות ל7, ל8 ול9. יש לנו הכל על המסך. היו להם 1, 2, 3 דברים מוזרים. והוא עשה 1, 2, 3 תנועות מוזרות. כל זה קרה בגלל חידוני. ואז הדפוס היה 4, 5, 6 דברים ותנועות. אבל הצלחתי לגלות את המשך הדפוס, ואחר כך 7, 8 ו9 באו. והכל חזר למצב הקודם. בסדר, 0. תגיד לנו מתי להתחיל בדפוס. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. 8. 9. נהדר! מעניין מאוד. איך הדפוס הזה נמשך? תנסו לגלות ותתקשרו למספרי משימה.